בעזרת השם, היום אנחנו נמצאים בפרשת נוח, ומיד מגיעים לאברהם. כתוב, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, בהנחן עליון גויים והפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. אומר רש"י שם, שהפיץ דור הפלגה שהיה בעדו ולהעבירם כמו בדור המבול, ולא עשה כן, אלא הפיץ אותם, יצא גבולות עמים. בשביל מי? בשביל מספר בני ישראל. זאת אומרת שעתידים בני ישראל לצאת מה-70 אומות העולם, לכן הוא הפיץ אותם ב-70 לשון, וכנגדם 70 נפש ירדו לארץ מצרים. יצא גבולות עמים למספר בני ישראל. מה היחס הזה שבין אומות העולם אלינו, שבגלל זה הקדוש ברוך הוא לא עשה מבול בזמן דור הפלגה, למרות שהגיע להם שהם הכעיסו כמו דור המבול, אז למה להם הוא לא עשה מבול? כתוב במשנה מסרת אבות פרק 5, 10 דורות מאדם ועד נוח, ובסוף הביא להם את המבול כדי להודיע שכמה ערך אפיים הקדוש ברוך הוא. מנוח ועד אברהם 10 דורות, להודיע שקיבל שכר כנגד כולם. אברהם בזמנו הם לא נשטפו, היו צריכים להשתף כמו בנוח, אבל באברהם לא נשטפו. למה? בגלל שאברהם קיבל שכר כנגד כולם. איזה שכר הוא קיבל? מה הם עשו שהם מקבלים שכר שאברהם קיבל את השכר שלהם? אתם יודעים, היום אתה אומר, כל הרשעים האלה שהם היום משתדלים להרוס לנו את החיים, וכל אלה כנגדם אנחנו נקבל שכר. מה זה, מה? הם עושים רק רשע, הם רק פושעים, הם רק רשעים. אנחנו נקבל שכר בשביל המעשים שלהם? הם צריכים לקבל עונש, ואנחנו נבוא נקבל שכר כנגדם. מה היחס הזה? אומר הרב, אומר הרב, שהקדוש ברוך הוא, לומדים את זה מפה, מהפסוק הזה, בהנחל עליון גויים והפרידו בני אדם, יצא גבולות עמים למספר בני ישראל. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא, אחרי המבול, הרי במבול הוא השחית את העולם. אתם יודעים, פעם הייתי בתאילנד, אז יש שם, היה שם כמה שנים אחר כך צונאמי. הלכתי בשליחות של חב"ד שם. היה שם אחרי כמה שנים צונאמי. מה זה צונאמי? כמו מבול, משחית את כולם שם, 500,000 איש, פאפאם, שוטף את כולם. למה? שם זה ארצות שם ישמור ויציל, לכן כן, מי שמתעסק בדברים כאלה סופו שיהיה לו מבול, להשתף במבול. כמו אתם יודעים, תמיד אני אומר, חז"ל אומרים שמה זה מבול? מם בול. מה זה מם בול? מר חשבן. זה מראש חודש חשבן עד י' בכסלו, זה 40 יום שהיה בהם, שמאז שהמבול היה, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח שיותר לא יהיה מבול, אבל ב-40 יום האלה היה שיטפונות חזקים מאוד, היה כמו מבול במם בול ב-40 יום האלה. ובול זה התורה, התורה מתחילה באות ב', נגברת באות ל', ובאמצע התורה יש וו, בול, חודש בול, שבחודש הזה עם ישראל צריכים לעסוק בתורה, ואם לא, אז יש מבול. ואומרים חז"ל ש-40 יום האלה ירדו גשמים בכל העולם במשך 40 יום כל שנה, עד ששלמה המלך בנה את בית המקדש. ששלמה בנה את בית המקדש, שבית המקדש עמד, הפסיקו לרדת את הגשמים האלה. למה? שיש תורה, אז לא צריך מבול. תזכור את זה, זה אילן, זה בשבילך, זה ככה על הדרך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה דברו. עכשיו, הדור הפלגה, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא הבטיח שיותר הוא לא מביא מבול לעולם, והם הבינו שאם יהיה צורת אדם בעולם שלמה, שכולם יהיו מאוחדים ביחד, כולם יהיו אחד,
אז הקדוש ברוך הוא לא יוכל עליהם. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל האדם, ואם האדם הוא משוכלל להיות משהו אחד, אז הקדוש ברוך הוא חייב להסכים איתם. הבנתם מה הם תכננו? רק היה מישהו אחד בעולם שהרס להם. מי זה היה? הם עברו מעבר אחד של העולם, והוא עמד מעבר השני. אברהם. אברהם קלקל להם את התוכנית. והם רצו לקרב אותו אליהם. אתם יודעים מה הם עשו? הם עשו עיר ומגדל. מה זה עיר ומגדל? הגמרא בסנהדרין אומרת שהם נחלקו לשלוש כיתות. כת אחת אמרה, נעשה מגדל ונשב שם. כת שנייה אמרה, נעבוד שם עבודה זרה כאילו בשמיים. וכת שלישית אמרה, אנחנו נבנה מגדל ונלחם עם בורא עולם כביכול. מה הם התכוונו? הם התכוונו לדבר כזה. הם הבינו מבורא עולם שהם יהיו אחד כולם ביחד. ואז בורא עולם חייב להסכים עם מה שהם רוצים. ממילא הם יכולו לעבוד עבודה זרה, וממילא כאילו הם יכולים כאילו ללחם עם בורא עולם, כי יש להם את הכוח שבורא עולם נתן להם. תראה, בן אדם קיבל כוח מבורא עולם, ומה הוא עושה עם הכוח הזה? ללחם נגד בורא עולם. ככה הם הבינו. זה דור הבלגה. תראו איזה רשעים הם היו. קיבלו כוח, והם אמרו, עם הכוח הזה אנחנו נלך להנחם ממי שנתן לנו את הכוח. תגידו לי, בדור שלנו אין את אותו מציאות? אנשים קיבלו כוח, עלו לארץ, קיבלו מדינה, קיבלו צבא, מה הם עושים עם הכוח הזה שניתן להם? בדיוק אותו דבר. לוקחים את הכוח של בורא עולם נתן להם, ונלחמים נגד בורא עולם עם הכוח הזה. אתם יודעים, יש לי אחד במשפחה שלפני שבועיים התחתן בלי רב. ברית הזוגיות קוראים לזה. פה בארץ, פה. בלי רב, בלי כלום. שמו חופה על חוף הים. אפילו שברו, בלי רב. ככה ממש הבנתי. אין בורא עולם. זה דור הבלגה. כולם ביחד התאספו, אגודות התאספו למצב אחד. כוחי ועוצם ידי, אני ואפסי עוד, אני עשיתי, אני. זה נקרא עיר ומגדל. נעשה לנו עיר כנגד עיר מלוכה, כנגד ירושלים. נעשה לנו מגדל כנגד בית המקדש, שנקרא מגדל דוד עד צוואריך. כמגדל דוד הצוואריך. זה התוכנית שהייתה להם לדור הפלגה. אז זה אומר שצריך להבין מה הכוונה נעשה לנו שם. אמרו נעשה לנו שם. אתם יודעים, כל עבודה זה השורש של עבודה זרה. וכאן אברהם אבינו בעצם מסר את נפשו לבאר עבודה זרה שבעולם. אתם יודעים, כתוב, הרמב״ם אומר, כל עבודה שהיה מתגלגל בעולם, עד שבא עמודו של עולם, הוא ביאר עבודה זרה. מי זה היה? אברהם אבינו. דור הפלגה לקח לעצמו את כל האנושות. חוץ מ... אתם יודעים, כתוב בפסוק, ויהי כל הארץ שפה אחת ודיבורים אחדים. כנגד מי הם היו מדברים? נגד אחדים, שתיים אחדים היו בעולם. שהם היו אברהם והקדוש ברוך הוא. אברהם, הקדוש ברוך הוא, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, הוא אחד, וגם אברהם נקרא אחד, כי אחד קראתיו. יש פסוק שאומר, הביטו אל אברהם אביכם, ולשרה אל בור נוקטרם, איך כתוב שם, כי אחד קראתיו, אברהם אבינו נקרא אחד. אתם יודעים למה? מה זה המילה אחד? אחד, אחד, איך כתוב הקדוש ברוך הוא, אתה אחד, ושמך אחד. אתה אחד, המדרש אומר, זה הקדוש ברוך הוא, ושמך אחד, זה אברהם אבינו, שהוא שם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, העיר את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ושמך אחד. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. אנחנו השורש. אם אנחנו עם ישראל, עם אחד, בזכות מי?
זכות אברהם אבינו. ומאיפה אברהם אבינו יצא? מתור הבלגן. עכשיו תראו איזה יופי. אתם יודעים, הוא נלחם בכל הכוח נגד דור הפלגה. ודור הפלגה לא התרגשו ממנו. למה? הם אמרו, הם ראו בהצטגננות שלהם שאברהם לא מוליד. הבנתם? אז הם אמרו, תשמע, יש אחד שמפריע לנו בעולם, שאנחנו נתגבר על כל הבורא עולם, על כולם, הרי הוא לא מוליד, עוד מעט הוא ימות, לא ישאר ממנו כלום. דרך אגב, גם אברהם אבינו הוא ידע את זה, אבל בכל זאת הוא הלך עם בורא עולם. הוא גם ידע שהוא לא מוליד. אתם יודעים, כתוב, אחד הקדמונים הביא, כתוב, ששמות המלכים שנלחמו עם לוט, אחד מהם קוראים לו ותדעל מלך גויים. אומר המדרש שהוא יהיה מלכות האחרונה, מלכות רומי. ומה זה ותדעל מלך גויים? שכל האומות העולם יבואו תחת מלכותו. איך היום מלכות אדום, אמריקה, אירופה, שמנו לב, כל העולם הם תחת מלכותם. זה נקרא ותדעל מלך גויים, שהוא מלך, מלך על עמים רבים. ואתם יודעים, כלל ישראל נולד, איך הוא נולד אברהם אמרנו? שהוא נולד מדור הבלגה, נכון? דור הפלגה, שהם כולם היו עמים, היו עמים רבים, וכולם קראו בשם אחד, בשם השם, להרוס את שם השם. ואברהם יוצא מזה. אברהם נולד מתוך חילול השם הזה, משם אברהם נולד. אתם יודעים, כתוב ש... אנחנו מתכננים, אנחנו עוד מעט מתכוננים לעוד לידה, נכון? איזה לידה? של המשיח, נכון? אנחנו עם ישראל מחכים להיוולד עכשיו מחדש. וחז"ל אומרים שאברהם ובכך חותמים. כמו שעם ישראל התחיל באברהם, גם באברהם נחתום. זאת אומרת, כמו שאברהם יצא מתור הפלגה, גם אנחנו, עם ישראל, המשיח יצא מדור שיהיה כמו דורו של אברהם. זה הדור שלנו. זה אותו דבר, אותו דור, אותם תנאים. כולם אומרים, עכשיו יש להם, בוא נעשה לנו מגדל ועיר, יש לנו את הכנסת בירושלים, יש לנו מגדל, יש לנו צבא חזק, יש לנו כוחי ועוצם ידי. מה קרה לכם? אנחנו בשם השם. נעשה ונצליח, אנחנו נשאר בממשלה עם החרדים, עם ה... איך קוראים להם? השם רחם ושמו ויציל, שם חדש שמצאו להם. כחול לבן, כן, אנחנו נהיה עם כולם ביחד. אנחנו נהיה עם ה... איך קוראים להם? כתבתי את זה, לטאבים. לטאבים והחרדים ישבו ביחד, אנחנו נהיה עם אחד. אנחנו את כולם נקבץ סביבנו, ואנחנו נעשה מציאות אחת נגד בורא עולם. זה דור הפלגה, זה דור הפלגה. אנחנו לא נשב בממשלה אם לא יהיה תחבורה ציבורית בשבת. לא נשב בממשלה אם יהיה ברית הזוגיות. זה דור הפלגה. אנחנו נתאחד כולנו נגד בורא עולם. ומתוך זה נולד המשיח. כמו שאצל אברהם נולד מאותו דור, דור הפלגה, גם הדור שלנו שהוא דור הפלגה למציאות שלנו, גם מפה עם הילד המשיח. זה המגדולים שיש היום. זה ההתפרצות כלפי שמיים שיש היום. היחס כלפי מעלה זה כולו, כולם עושים את עצמם מלאות. כל העולם כולו נתון אחרי הפרקליטות. יש להם כוח לקחת את הניידים של הזה של הראש הממשלה. איזה דור אנחנו, שתבח. ומתוך זה אנחנו צריכים להבין, אנחנו צריכים בעצם לקחת את הכל, כל הדברים האלה. בוא נסביר איך זה עובד. איך אברהם אבינו נולד מזה? כתוב בחז"ל שאברהם אבינו נטל שכר כולם. איך הוא נטל שכר כולם? אם כולם היו מכעיסים, אז איך הוא נטל שכר כולם? אז הוא אומר ככה, עומק שם שמיים שאברהם אבינו גילה, זה אותו שם שמיים
אתם יודעים, כתוב במדרש, אברהם אבינו איך גילה על בורא עולם? הוא ראה בירה דולקת. אברהם אבינו, כתוב עליו שהוא קרא לקדוש ברוך הוא אדון. הוא הכיר את אדונו. הוא ידע שהוא ראה את כל העולם כולו, והוא ראה שהאדם, חז"ל אומרים שאברהם איכה את כל העולם. מה זה איכה את כל העולם? הוא איכה את הקרע. מה זה אחד? אחד זה המילה א' ח' זה איחוי, את הדלת, דלת זה הפריסה של כל העולם, הפרטים, אז הוא איכה את כל הפרטים. כל הפרטים שיצאו מהבריאה, הוא לקח החול ואיכה אותם, והוא הכניס את כולם תחת בורא עולם. וזה נקרא אש. אתם יודעים מה זה אש? אש הוא ראה בירה דולקת, הוא ראה את העולם דולק, נשרף. מה זה אש? אש זה מציאות שכל הפרטים שאתה שם בתוכה הם נשרפים, הם נהיים אחד. זה הכוונה ככה הוא גילה את בורא עולם. הוא אמר, לא יכול להיות שכל הפרטים האלה, כל הדברים האלה, אין מי שמנהיג אותם, אין אחד שהוא מנהיג אותם. אז הוא לקח את כל הפרטים ועשה אותם אדון. זה אחד. זה אברהם אמינו עשה. מה הם עשו, הם דור הפלגה? הם לקחו את כל הפרטים והם עשו את זה גם אחד, אבל אחד שהם עושים אותו אחד. אנחנו נעשה לנו שם. אנחנו נעשה לנו שם. אנחנו נכריח את בורא עולם שיהיה איתנו. זה כמו ישמעאל, אתם יודעים, ישמעאל אותו דבר. מה ההבדל בין ישמעאל נקרא עם פרא אדם? עשיו נקראים, לא נקראים אפילו אדם, אבל ישמעאל נקראים קצת אדם, אדם השלם זה היהודים, ישמעאל נקראים פרא אדם, קצת אדם, למה? כי הם משתמשים בשם השם, אבל הם לוקחים את בורא העולם, הם רוצחים פה, הם עושים מה הם רוצים פה, ואומרים זה מנהלה, זה בורא העולם רצה. הם לוקחים את השם לצרכים שלהם. אנחנו לוקחים את השם, מה שהוא רוצה אנחנו מתבטלים אליו, אנחנו מתחברים לאש שלו. אנחנו מבינים שכל הפרטים בעולם צריכים לחבר אותם לאש. זה בירה דולקת פה. זה אנחנו צריכים לעשות. זה אברהם אבינו. הוא לקח את השם שהם עשו, והוא חיבר את השם הזה לבורא עולם. לכן הוא קיבל שכר כנגד כולם. וזה מה שאנחנו אומרים, זה גם, זה אצלנו עכשיו. אנחנו צריכים להבין, כל מי שאתה רואה אותו שעושה נגד השם, כל מה שהם עושים והכל זה נגד השם, אתה צריך לחבר הכל, לחבר את זה בעצם שלעתיד לבוא, איך כתוב בפסוק? איך כתוב בנביא? כתוב שם איך אנחנו אומרים, אני אוהב פסוקים לקרוא אותם מהדף, למה אחרי זה אני אומר פסוקים הפוך. פעם אחד אמר, הוא קרא את הפסוק, לא משנה, לא חושב, זה בדיחה לא זה. ככה אנחנו רציניים היום. כתוב, ואז אהפוך אל עמים, שפה ברורה, לקרוא בשם השם, ולעובדו שכם אחד. מה הכוונה ואז זה אהפוך? זאת אומרת, כל השפה שמדברים, אני רק צריך לעשות דבר אחר, פעולה אחת, להפוך את זה. כל מה שהם מתכוונים לעשות, הם רק צריכים לכוון שזה יהיה לשם השם. אז זה הפוך אל עמים, שפה ברורה. זאת אומרת, כל מה שאתה רואה היום, אתה צריך לגלות הפוך. אתה צריך לגלות שפה אתה מבין שיש פה בורא עולם. למה הם נלחמים נגד בורא עולם? למה הם נלחמים נגד בורא עולם? זאת אומרת שיש בורא לעולם. אם לא היה בורא לעולם, הם לא היו נלחמים נגדו. לכן אברהם, שהוא ראה את כל זה, את המלחמה הזאת, אברהם מבין שיש פה בורא לעולם. אברהם מבין. גם אנחנו צריכים להבין. איך כתוב? בינו שנות דור ודור. תתבונן. שאל אביך ויגיד לך, זקניך ויאמרו לך. ואז הוא עובר לפסוק שלנו, בין חיל היום גויים,
ויצב עמים גבולות. כל 70 אומות העולם הם צריכים לגלות את 70 נפש שירדו למצרים. הם צריכים לגלות, אומות העולם צריכים לגלות את העם ישראל. צריכים לגלות את זה. מי שחוזר בתשובה, מה הוא עושה? הוא מתבונן. הוא מתבונן. איך זה יכול להיות שקמו עלינו? אתם יודעים, מקום המדינה אף פעם לא קמו עלינו בצורות כאלה, החילונים. בחיים. הציונים, כמה שהם היו אנטי, כמה שהם היו נגד, כמה שהם היו חללי שבת, אוכלים ביום כיפור, אוכלים חזיר ביום כיפור היו אוכלים. יש לי מקורות שהציונים של פעם היו אוכלים חזיר ביום כיפור. להכעיס. אבל מה, הם עשו את זה בשקט. הם לא עשו את זה עם רעש. הם לא הלכו עניין נגד בורא לעולם. אנחנו נפלנו על דור שחצי מהמפלגות הם נגד בורא העולם. חצי מהמפלגות. אוי ואבוי לנו. איך אומות העולם נקראים? עשיו אמר, יש לי, איך עשיו אמר? יש לי 6 נפשות. כן? ועשיו כתוב בתורה, יש לו 6 נפשות. איך ליעקב קוראים לזה? 70 נפש. הם לוקחים את הבריאה בתור פרטים. פרטים. אדם חושב, אני אבנה בית, אני יש לי עסקים, אני אצליח בזה. מה הוא תופס את הבריאה? כאילו, אתה יודע, המציאות קיימת, רק בוא נסתדר פה. הלו, אברהם וינו אומר לך, הלו, זה הכל פה אש. כל הפרטים צריכים להיאסף לאש, לדבר אחד. בכל פרט ופרט שאתה עושה, אתה צריך לראות פה את בורא עולם. אתה צריך, למה? אנשים קשה להם להשתעבד לבורא עולם, אתה מבין? לא נוח להם. זה לא... תן לנו עכשיו איזה אייפון ככה טוב, נסתדר איתו ככה. יש לנו הכל שם, מה? מה היה פעם? מה היה פעם? הלו יא חביבי, אייפון אחד, אתה יודע מה זה אייפון אחד? זה דור הפלגה, זה אייפון. הוא מכניס אותך לעולמות של כולם. ומה כולם אומרים? מה כולם אומרים? כולם אומרים, בוא נעשה לנו עיר ומגדל, מגדל הפורח באוויר. כוחי ועוצם ידי. כולם רוצים לבטל אותך מבורא העולם, לבטל לך את האמונה. אפילו תהיה בא בכנסת, תתפלל, תוציא את האייפון עכשיו. הלו, יש פה בורא העולם עכשיו, הלו. לא! זה דור הבלגה. זה דור הבלגה. אברהם אבינו נלחם עם האנשים האלה. אמר להם, מה אתה עושה צחוק? מה אתה עושה צחוק? מה אתה עובד עבוד עזרה? במי אתה מאמין? אברהם אבינו נלחם בהם. אז אפוך אל עמים, שפה ברורה. כתוב בחז"ל שהמשיח יוצא, הרמב"ם אומר, המלכויות הגדולות שמהן משיח צריך להתגלות, זו המלכות הרביעית, תדעל מלך גויים, זה אדום, שהם שולטים על כל העולם. והמלכות, מלכות ישמעאל. והמדרש אומר שעליהם בן דוד יצמח. כלה שעיר וחותנו ויעלו לציון מושיעים. וכל העסק שלהם אינו אלא ליישר דרך למלך המשיח. כל מה שהם עושים היום בעולם, כל מה שהם הולכים נגד בורא העולם. כל יום בערב יש כתבה על הציבור החרדי. כל יום בערב. כל רגע של איזה רב מישהו, כתבה. למה? אין בורא לעולם. זה דור הבלגה. אנחנו נעשה שם אחד, נקרא בשם השם, אנחנו נעשה לנו שם, נעשה לנו שם, הם אומרים. זה הם עושים מגדל, הרים ומגדל מול השמיים. זה כתוב בסנהדרין, כתוב שמגדל בבל, כתוב שם, אם אני לא טועה, כתוב שם, שליש אחד יישרף. שליש השני יבלע באדמה, לא זוכר, תגידו בסנהדרין, אני אגיד לכם. נעשה לנו שם. יש כאלה אמרו, שליש אחד אמרו, נעשה עבודה זרה שם בשמיים. שליש אחר אמרו, נלחם עם בורא עולם.
הלו, מה שהם עושים היום, נלחמים עם בורא העולם. ואז הקדוש ברוך הוא שהוא יתגלה, אנחנו צריכים ללמוד מזה, שאם אתה רואה שמישהו נלחם בבורא העולם, זאת אומרת שיש בורא לעולם. אברהם אבינו בצורה הזאת גילה את בורא העולם. ואנחנו צריכים להתנהג כמו אברהם היום. ואז הקדוש ברוך הוא, אז הפוך אל עמים, רק צריך להפוך את המציאות, לא צריך הרבה. לא צריך ללמד אותם יותר מדי, רק את כל הרע שלהם ואת כל הזה הוא רק צריך להפוך וזהו, אז להפוך אל עמים. זאת אומרת, מה שאתה רואה עכשיו הפוך, זה הכל יהיה הפוך. אבל אנחנו עם ישראל, איפה אנחנו צריכים להיות בתמונה? איפה? היום האלה שהם לא דתיים, הם הולכים לאיבוד בדור הפלגה, הילדים שלהם הולכים עם גויות, הולכים מתאבדים, הולכים בר מינן. לא יקרא שמם ישראל עוד. הילדים שלהם, הנכדים שלהם כבר גודלים כמו גוי. דור הפלגה. אם פעם אנשים מסורתיים ידעו מה זה חתונה, ידעו מה זה רב, היה להם קצת, אתה יודע, קשר. אלה שגודלים היום בקיבוצים, בכל מיני מקומות, אין להם שום קשר לכלום. יש כאלה עושים בר מצווה בגיל 80. עושים ברית מילה אצל רופא. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד. אתם יודעים, אברהם שבא לקבל שכר כנגד כולם, זה מתוך שהם נכשלו בנעשה להם שם, זה שם שלהם, זה קשר רשעים שלא מן המניין. אותו חיבור שהם רוצים לחבר, זה ייקשר וזה יתפזר רק ל-70 אומות. תראה איפה כל היום חצי מהישראלים, איפה הם מצאים? יש יותר מחצי מיליון ישראלים, לא יהודים, ישראלים באמריקה היום. זהו, התייאשו, התחברו לדור הפלגה, נגמר הסיפור, זהו. נגמר הסיפור. הם יבואו רק כשהקדוש ברוך הוא יהפוך כנראה. אבל אנחנו, זה הלימוד שלנו, אנחנו צריכים לדעת שלפני שבא המשיח, זו המציאות תהיה. יהיו כאלה שיהיו אברהם אבינו, שהם ילחמו, ויהיו כאלה שילכו לאיבוד. וזה העניין שאנחנו צריכים להתעסק היום. זה העניין, אברהם הבין שמי שקורע את עצמו מבורא עולם, אז הוא מפקיע את עצמו מהמציאות גם. תראה אנשים איך הם חיים, אתה רואה אותם יושב עם אייפון באמצע האוטו. פעם איזה אחד חנה ליד בסיס צבאי, ואז הוא שומע, היה לו איזה בעיה במנוע, ואז הוא ראה עוד איזה אוטו חצי קילומטר קרוב ממש לשנגימל, ועליו אתה יודע, הצבא כאילו זורק עליו מנורות, כמעט פצצת תאורה, במיקרופון צועקים לו לזוז משם, לזוז משם, הוא לא שם לב. לא שם לב. אולי איזה 5 דקות, השינגים משם צועקים עליו עם מיקרופונים וזה, תזוז, תזוז, לא זז. אז החבר שלי הזה, מה הוא עשה? נסע עם האוטו אליו, ואז הוא דופק לו בחלון, הוא אומר, וואו, מה קרה? וזה הוא עם ה... אנשים לא חיים במציאות בכלל. זה דור הבלגה. זה דור הבלגה. אברהם אבינו הבין את זה. וזה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בינו שנות דור ודור, תתבוננו. תתבוננו, היה לנו עכשיו חודש, מלא חגים. איזה שמחה, יום כיפור, אין חטאים, כולם מתנקים מהחטאים, סליחות, סוכות, שמחת תורה. כולם עכשיו עם אש. עם אש. צריכים עכשיו להמשיך את האש הזאת, להמשיך את האש. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, עכשיו יש לכם 40 יום ממבול, 40 יום. מה זה ממבול? אמרתי את זה בהתחלה, מם זה 40 יום, בול זה התורה. התורה מתחילה בבית, בראשית, נגמרת בלמד, והאות האמצעית שלה זה וו.
הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, הלו חביבי, או שאתה מם יום עכשיו בול בתורה, או שאתה תאכל מבול. או שיהיה לכם מבול. אתם יודעים, המדרש אומר, שמה המבול, כל שנה היה יורד ב-40 יום האלה, ממר חשבן, היה יורד 40 יום גשם. אני אומר שוב, בגלל שבאו עכשיו. מתי זה הפסיק? ששלמה חנך את בית המקדש, הפסיק הגשם הזה. למה בית המקדש? זה התורה. שיש תורה, אז יש לנו כבר אדון. שיש אדון, לא צריך לרדת מבול. תתעסקו בבול שלי. ירח בול. תתעסקו בתורה שלי ברוך העולם אומר. עזבו אתכם, מה שקורה בעולם זה הכל שטויות. זה לא. זה שנייה אחת אני הופך הכל. לא להתרגש מזה יותר מדי. אנחנו חיים בגלות, ואנחנו כן מתרגשים, וכן חיים את זה. אבל זה אברהם אבינו. אברהם לא התייחס לצד השני בכלל. תחשבו מה זה, הוא היה לבד. למה זה לבד מול כל העולם? גם אנחנו, אותו מציאות יש לנו. אתה קם בבוקר, אתה לבד כמו כל המציאות. אתה הולך בעיר, שם רחם, שמור ויציל מה הולך שם. אתה הולך תחנה מרכזית, שם ישמור ויציל. אנשים נמצאים בתור הבלגה עכשיו. אנשים נמצאים בחושך. ויש כאלה שזה המשפחה הקרובה שלהם, נמצאים בחושך. זה צריך להתפלל הרבה עליהם, תגידו לכם. התפילה עוזרת, אין מה לעשות. הספרתי לכם, היה פעם איזה אחד, הוא היה חבר של הבן גוריון. ואשתו הייתה מהאשכנזים של פעם, הייתה, הם לא כל כך שומרים, אבל הייתה מדליקות נרות שבת, מתפללת. אז בגלל שהוא היה חבר של בן גוריון, התפללה כל ערב שבת שהילד שלה יהיה כמו בן גוריון. ככה. אחרי כמה זמן, הבן גוריון נכנס לחזון איש, ואז הבעל שלה נכנס גם לחזון איש איתו, ואז בסוף השיחה הוא יצא, ואז הוא אמר לחזון איש, תראה, זה בן אדם, זה בן אדם חשוב, זה בן אדם מכובד. אפילו בן גוריון ידע להעריך מי זה החזון איש. בקיצור, היא שמעה את זה מבעלה, התחילה להתפלל, היא רצון שהבן שלי יהיה כמו חזון איש. בסוף כל הילדים שלה היו צדיקים גדולים. ומזכה הרבים בארץ היום. תראו מה זה תפילה. אתה בן אדם מתפלל. תפלל, תפלל, אין מה לעשות. צריך להילחם פה, מלחמה. כמו שהם מלחמים בורא העולם, אנחנו צריכים להילחם כנגדם. להגיד להם, no more, אנחנו טעמנו, כן? טעמנו. הרי הרשעים, מה הם עושים בעולם? רק עצב. וכל העצב לא יהיה אימה. אתם יודעים, על מי נתקלל שהוא יהיה עצוב? האדם נתקלל שהוא יהיה עצוב? אה? רק בפרנסה הוא יתקלל שהוא יהיה עצוב. האישה התקללה יותר, היא חטאה הרבה. אז כתוב שם שעצב תליל בנים וכל הדברים, אבל האדם, רק העצבות שלו נמצאת רק בפרנסה. אבל כל שאר הדברים, הוא צריך להיות שמח. אם אתה מחובר לדור הפלגה, אתה לא תהיה שמח בחיים. כי זה לא המציאות. המציאות שלך באמת זה להיות שמח. המציאות שלך זה להיות כמו אברהם אבינו, שהוא ידע שאפילו אין לו ילדים והוא היה שמח. ואז אם אתה שמח, ברור העולם פותח שערים, פותח צמא ההסתגננות שלך. מעל הטבע, עם ישראל מעל הטבע, למדנו שיעור שעבר, עם ישראל מעל הטבע. גם בזמן אנחנו מעל הטבע, זמן אמרנו זה תהליך. אז שיש ניסים בחגים, זכר לניסים, מה זה נס? נס זה לעבור בלי זמן, בלי תהליך, נכון? נכון נס? מה זה נס? הקדוש ברוך הוא הפך ממים לדם. בשנייה אחת, הוא עבר על הזמן של התהליך.
זה המועדים שלנו. היעד שלנו זה להגיע למקום שהוא מעל הטבע, מעל הזמן. גם מקום, מקום, כתוב על ארון הברית, שהמקום שלו לא היה מן המידה. זה דבר שהוא מעל הטבע. גם טבעת נוח. טבעת נוח הכניס כל החיות בפנים. למה? מעל הטבע. ברור עולם שהוא רוצה ליצור מציאות שעם ישראל יבוא ממנה, עם ישראל יהיו מעל הטבע היום. איך הם הלכו ביבשה? בתוך הים. אנחנו מעל הטבע. זה מה שהביא לנו אברהם אבינו. מה העולם? תדעו לכם, אני שאני קרבתי, ניסיתי קצת לבדוק את העולם, את המציאות בעולם, מה כל אחד אוחז, מה כל אחד חושב, במה כל אחד מאמין. מאמינים באבל וריק. בכלום. לא מאמינים בכלום. וזה שני נבראנו בעולם. אתה יודע מה זה אחד, אתה יודע מה, אפילו שהוא קצת דתי, קצת דתי. אבל הוא עושה את כל הוא מתלבש כמו הגויים, והוא חי כמו הגויים, והוא והם אותו דבר, רק מה ההבדל בינו לבינם? הוא קצת שומר שבת, אבל יש לו כיפה, זהו. אז מה זה שווה? מה זה שווה? מה ההבדל בינך לדור הפלגה? מה זה שווה? אם אתה אברהם, אתה מאמין, אתה עושה כמו שבורא עולם רוצה, אתה לא עושה חשבונות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.